פרק למד א', ויהי באחת עשרה שנה בשלישי, באחד לחודש, היה דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם אמור אל פרעה מלך מצרים ואל המונו, אל מי דמית וגודלך? הנה אשור ארז בלבנון, יפה ענף וחורש מצל, וגבה קומה, ובין אבותים הייתה צמרתו. מים גידלוהו, תהום רוממת הוא. את נהרותיה הולך סביבות מטעה, ואת תעלותיה שילחה אל כל עצי השדה. על כן גבה קומתו מכל עצי השדה, ותרבנה שרעפותיו, ותארכנה פורותיו ממים רבים בשלחו. בשעפותיו כיננו כל עוף השמיים, ותחת פורותיו ילדו כל חיית השדה, ובצילו ישבו כל גויים רבים. וייף בגודלו באורך דליותיו, כי היה שורשו אל מים רבים. ארזים לא עממוהו בגן אלוהים, בראשים לא דמו אל שעפותיו, וערמונים לא היו כפורותיו. כל עץ בגן אלוהים לא דמה אליו ביופיו. יפה עשיתיו ברוב דליותיו, ויקנאוהו כל עצי עדן אשר בגן האלוהים. לכן כה אמר אדוני אלוהים, יען אשר גבהת בקומה, וייתן צמרתו אל בן אבותים, ורם לבבו בגובהו, ואתנהו ביד אל גויים, עשו יעשה לו, ברשעו גרשתיהו. ויכרתוהו זרים, עריצי גויים, ויתשוהו. אל ההרים ובכל גאיות נפלו דליותיו, ותשברנה פורותיו בכל אפיקי הארץ, וירדו מצילו כל עמי הארץ, ויתשוהו. על מפלתו ישכנו כל עוף השמיים, ואל פורותיו היו כל חיית השדה. למען אשר לא יגבהו וקומתם כל עצי מים, ולא ייתנו את צמרתם אל בן אבותים, ולא יעמדו אליהם בגובהם כל שותי מים, כי כולם ניתנו למוות אל ארץ תחתית, בתוך בני אדם אל יור דבור. כה אמר אדוני אלוהים, ביום רדתו שאולה האבלתי, כיסאתי עליו את תהום, ואמנע נהרותיה, ויקלעו מים רבים, ואקדיר עליו לבנון, וכל עצי השדה עליו עולפה. מכל מפלתו הרעשתי גויים, בהורידי אותו שאולה את יורדבור, וינחמו בארץ תחתית כל עצי עדן, מבחר וטוב לבנון, כל שותי מים. גם הם איתו ירדו שאולה אל חללי חרב, וזרועו ישבו וצילו בתוך גויים. אל מי דמית ככה בכבוד ובגודל בעצי עדן? והורדת את עצי עדן אל ארץ תחתית, בתוך ערלים תשכב את חללי חרב, הוא פרעו וכל המונו, נאום אדוני אלוהים.